אני פונה בזה לכל קהל אחינו, בני ישראל יקרים. אנחנו עוסקים בפרשיות של ספר ויקרא, שעיקרם עוסקות בנושא של כהונה, נושא של עבודת המקדש וכל מה ששייך מסביב למזבח. ובדורנו זכינו, בחסדי השם, שעם ישראל זכה במלחמת ששת ימים להחזיר את ירושלים לשלטונו, אבל לצערנו הרב, בנושא של הר הבית, חלק מימינו המודעות לא חדרה, אומנם הם מתפלאים שהם יחזיר את העבודה, אבל חושבים שזה הירתל המשיכה, אבל זה לא לדורנו. אנחנו יודעים, אמר חז"ל, שכל דור של מקדש לא נבנה בימיו כאילו נחרב, כלומר כל דור צריך להוסיף נדבך ביחס, מבחינה רוחנית, כמו שהחובץ חיים לפני כמאה שנה. הוא אמר, אוטוטו זה מתחיל, אנחנו צריכים להכין כהנים, להיות מוכנים, הוא עשה ליקוטי הלכות, מה שעריף לא עשה, סדר קודשים, והתחילו ללמוד קודשים, להכין כהנים, יש דבר כזה. בדור שלנו, השגחה אלוקית החזירה לנו את המקום הזה, והמדיניות של המנהיגים שלנו, החזירו את זה בחזרה לבק. לכן יש חשיבות גדולה בדורנו, שהיהודים יעלו במקום כמובן, שמותר ללוד, לאחר התארה, ולאחר ההקפדה, כל מה ששייך לענייני זהירות, להבליט שהמקום הזה הוא שייך לעם ישראל. מדין כיבוש, אני חוזר עוד הפעם, לעלות רק במקום שמותר, ובהכנות הנדרשות לפי הלכה. ואין ספק שעמנו, אם הוא יגלה את החשק, את הרצון ואת העורגה, אז הקדוש ברוך הוא יחזיר לנו את המקום לחלוטין. רבי יהודה הלוי בסוף ספרו הכוזרי כותב, ירושלים אמנם תיבנה, כשיחשפו לה ישראל תכלית הכוסף. אם כולם ירצו, זה יהיה. לצערנו הרב יש חלק מהציבור, הוא רדום עדיין על זה, חושבים שזה הירתל המשיכה. זה מה שהדור שלנו צריך, לגאול את המקום ולהחזיר את הריבונות לעם ישראל. לכן כל מי שעולה, בייחוד ביום שחרור ירושלים, כל מי שיכול לעלות, ודאי שיהיה בזה עניין להבליט. אם אנחנו נגלה את ההורגה שלנו, אין ספק שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, והמקום הזה יוחזר לגמרי, ואז באמת תתקיים השלב הבא של ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים. הלוואי שזה יהיה בקרוב ימינו, אמן. אם אנחנו נרצה, אז זה יהיה.